say. We've got nothing in common, no common ground to start from, and we're falling apart. You'll say the world has come between us, our lives have come between. שלום, אנחנו בים! אז בדיוק! יא! ים! תיק את ביטקו! טוב, בים! אוי, סליחה! למה לא תלעות את זה? והגענו ב-12, והיינו עד עכשיו, ועכשיו השעה, לא, ועכשיו אנחנו הולכים לאכול בנאפי, ואחר כך נחזור הביתה. נו, אמנון, זהו, וזה הסוף. וזה הסוף? אבל אני רק יכולה להגיד שמאוד מאוד מאוד נהננו, תגלו עלי, תראו שאני נמחה. טוב, אמנון, מה יש לך להגיד? שבת שלום. תגיד, לא ראו אותך. שבת שלום.